Non, c'est parti. היה לי, היה לי מקלע עם 250 כדורים, ותראה, יריתי, נלחמתי כולם, לא יכול לספור. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה, אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד, היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם, הוא לקח פשוט מאוד, ורצח אותם בתוך המכלאות. בתוך המכלאות, הם היו במכלאות, אתה יודע, חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים. הם יושבים שם, כל העם, על הרצפה, ובא מישהו, ולוקח תת מקלע ומתחיל בעתיד, וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם.